היי, שלום וברכה. לפני שניגע בפרשה, נפגשתי היום בשיחה של הרבי, שזה גם קשור לעניין מה שקורה לנו היום, עם כל העניין הזה של החיסונים. אני לא רוצה להיכנס, בעד, נגד. אני יודע שרבני חב"ד הוציאו הודעה שכן, התחסנו וכל אחד ישאל את הרופא שלו, לא ייכנס לזה. אבל ראיתי היום שיחה מתשי"ג של הרבי מדבר אז על אלה שמתנגדים ללמוד חסידות. הרבי שם בקצרה, אני לא אעריך את כל השיחה שם, הוא אומר, החסידות היא בעצם תרופה למחלה רוחנית שהגיעה. הרבי נותן שם דוגמה מעניין הזה של יש מחלה חדשה שלא הייתה בדורות הקודמים, ודווקא התגלתה חזק בדורות האחרונים, שזה המחנה שעד כדי כך שלא אומרים את שמה, שלא שיש חיסרון באדם, אלא זה הוספה, והסוג מסוים של התרופה זה כדי לדכא ולבטל, שזה בעצם סוג טקטיקה חדשה שלא היה בשנים הקודמות. ולכן אי אפשר להגיד את הטענה שלא רוצים להשתמש בתרופות חדשות כי זה לא היה מוכר להם קודם. כי הקדוש ברוך הוא לא זימן את המחלה הקודם בצורה כל כך גלויה, אז לכן גם לא זימן את התרופה. אומר אותו דבר בדורות האחרונים, במיוחד בעקבתא דמשיחא, יגיע חציפות, חציפות, הישות, שזה כנראה לעומת זה המחלה הגשמית, אז יש החציפות הרוחנית, והדבר היחיד לטפל בזה זה החסידות. וכי החסידות מבטלת, כשלומדים חסידות בעומק כל יום, רואים את הפרופורציה בעולם, מה הנשמה עושה בגוף, מה התפקיד, לכל דבר יש ערך תוכנית, זה לא סתם כל יום, במילים אחרות, בכל דרכיך דאהו, כל מה שאנחנו עושים, לא רק בבית הכנסת ובתפילה, אלא גם בתוך העבודה שכל אחד עושה. אז בעצם החסידות הגיעה כתרופה לדור האחרון של המחלה הזאת של חוצפה וישות והניחויות, שזה מה שחסידות עושה ומטפלת בזה. ולא, זו לא תרופה חד פעמית, כי את הדבר השני כדי לבטל אותו, בעזרת השם, זה הכנה בעצם למשיח שנוכל לדבר. עכשיו בואו נדבר בנושא אחר, בנוגע לרעיון, איך משה רבנו לא חשב את העצה שיתרו נתן לו. הוא שפט לבד וקדוש ברוך הוא הסכים. קדוש ברוך הוא לקח את העצה ושם כל מיני אנשים, שרי עשרות, מאות, שאת הדבר הכי קשה יגיעו למשה. משה לא חשב על זה לבד. איך יכול להיות? משה, מה? איך יכול להיות? הוא צריך את העצה של יתרו והקדוש ברוך הוא מסכים איתו? אלא ההסבר הוא פשוט. משה בדרגה שלו היה מרים את עם ישראל. הוא פשוט מרים את עם ישראל ברוחניות, בהבנה. ולכן הוא רצה באמת שעם ישראל בדרגתם הם, כשהוא נותן להם את ההסבר בתורה ובלימוד, הוא פשוט מרים אותם אליו. אבל הטענה של יתרו הייתה, מה יהיה בדורות האחרונים, אחר כך, אחרי שנים רבות, אחרי שהם לא יהיו בדרגה רוחנית גבוהה. ואז משה רבנו לא יהיה כדי להרים אותם. מה אז יהיה? איך אז הם יוכלו ללמוד? איך אז הם יקליטו? לכן צריך את הדבר הזה בשביל להכין לשנים הבאות, להוריד את זה, שאת הדרך של משה, שנוכל להגיע אלינו לדורות האחרונים. זה הסיבה. זה כמו שיש את ההבדל בין חמישה תורה לדברים. הרי החלק הראשון, זה היה מהקדוש ברוך הוא, משה היה כמו צינור מעביר את דבר השם. אבל המשנה תורה, זה עבר דרך משה עצמו. למה? כי משה היה מחבר, זה כאילו עבר דרכו, התקל בו, וזה עבר כמו פילטר שעובר על עם ישראל. אותו דבר גם כן במתן תורה. בדיוק אותו דבר. את שתי הדיברות הראשונות שמענו את זה מהקדוש ברוך הוא, ואת השאר על ידי משה, כדי שזה יעבור אלינו עד הדרגות הכי נמוכות. אבל עם כל זה, את שתי האמרות הראשונות, אנוכי ולא יהיה לך, שמענו כל נשמות ישראל מהקדוש ברוך הוא בעצמו. שזה בעצם השורש של תעשה ולא תעשה לכל התורה כולה. בעזרת השם עוד חזון למועד, בלי נדר עוד ניגע בפרשה עדיין. אבל ראיתי את השיחה הזאת בתשי"ג שהרבי מדבר על התרופה שיש בתורת החסידות לעניינים שיש בגשמיות, אז אולי בימים האלה עכשיו, אולי צריך באמת להתחזק בלימוד החסידות,
לאו דווקא שזה כמובן תורת השם, אלא בתור רפואה. הרי אם אתה מבטל את הרפואה הפנימית, באופן ממילא מתבטלת המחלה הגשמית. הרי הגשמיות מגיעה מתוצאה של רוחניות. אז הנה, יש לנו מתנה של תורת החסידות, נשתדל באמת לדבר בה, להרבות בה ולהפיץ אותה באהבה, בשמחה. יום טוב.